לפני כ-13 שנים חברת הביגוד אדידס השיקה את הפרסומת אולי הכי מדוברת שלה לאורך השנים, ושני ילדים במגרש השכונתי עושים כוחות, רק שבמקום לבחור בין חבריהם הם בוחרים בין כוכבי הכדורגל הגדולים של אותה תקופה ותוספת כוכבי עבר. ללא ספק, אחת הפרסומות המופלאות. אז נכון שבשכונה שלכם כנראה לא תפגשו כוכבי כדורגל, אבל סיפור מהימים האחרונים מראה שלפעמים חלומות יכולים להתגשם, ובגדול. מקנזי אוניל, ילד בריטי בן 11, הקשים חלום של לא מעט אנשים. בזמן חופשה בקריבים שיחק לתומו על החוף בקרבת משפחת מסי, שגם נפשה באזור באותם ימים. חורכה מסי, האבא של, הבחין בילד וזרק לעברו כדור ושאל אם ירצה להצטרף אליהם. הילד שהתראיין לתקשורת הארגנטינאית אחרי המקרה סיפר על החוויה שעבר כששיחק 45 דקות עם מסי ותיאגו הבן. עליו הוא אמר שהוא שחקן מעולה לגילו. לאחר המשחק נכנסו למים, מסי אפרים את מקנזי על כתפיו ואלה אותו לסירה עם הילדים. העיתונאים הארגנטינאים שאלו את הילד האם מסי נתן לו טיפ לכדורגל. הילד השיב שלא, בגלל שמסי לא דובר אנגלית טוב, אבל רק לצפות בו הספיק. הילד אף הספיק להצטלם עם הכוכב וסיפר שהוא ומשפחתו נופשים באזור כל שנה, ושהוא מצפה לפגוש אותו גם בשנה הבאה.